שלום לצופים. היום נדבר על אחד הנושאים שקשורים כמעט לכל אחד מאיתנו. נושא של הפרנסה. כיצד צריכה להיות הגישה לפרנסה? זה נושא שבמיוחד בדור שלנו מאוד כאוב, עם התקופה של המיתון כרגע, ואין כמעט מי שלא מודאג. מצד אחד אנחנו יודעים שמזונותיו של אדם קצובים לו, כמו שהגמרא אומרת במסכת יומא, כן, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. וכן אמרו במסכת יומא, אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה. כל אחד מה שראוי לו, כל אחד מה שנגזר עליו. אנחנו בימים נוראים יודעים שהקדוש ברוך הוא גוזר על כל אחד ואחד מאיתנו, ספרי חיים, ספרי מתים לפניך נפתחים. אבל בכל זאת, יש דאגות, יש חששות. הדברים לא זורמים כמו שאנחנו רוצים. בעצם אין אדם שלא דואג. מי שאין לו, ודאי שיש לו מה לדאוג, ומי שיש לו, מפחד שלא יילקח לו, או שלאבד את הערך של מה שיש לו, אז הוא גם מוטרד ודאי לשמור את מה שיש לו. ועל זה חז"ל אמרו במילה אחת, מרבה נכסים, מרבה דאגות. הפרנסה זה דבר שתופס אותנו באמת, בעצם למהלך כל החיים. יש הרבה דברים שמטרידים אותנו תקופה מסוימת. תקופת השידוכים, תקופת גידול הילדים, אבל הפרנסה זה דבר שמלווה את אדם מרגע שהוא טיפה קצת מתחיל להבין, לקחת אחריות, ועד הרגע האחרון זה דבר שהוא כמעט לא יכול להתנתק ממנו. אומר המסילת ישרים, מה שיוכל לשמור את האדם ולהציל אותו מלהתקרב לקדוש ברוך הוא, כי ברגע שאדם מוטרד, אדם שאין לו יישוב הדעת, אז הוא לא יכול ללמוד והוא לא יכול להתקדם, כי הוא מוטרד והטרדות תופסות את הראש. הטרדות, הדאגות, השכל לא פנוי להתפתח, לא פנוי לבנות אותי. מהו הדבר שעוזר לאדם להגיע לדרגה שהוא לא מוטרד, שהוא רגוע, שהכל בסדר? אומר המסילת ישרים, זאת מידת הביטחון. סליחה, ואיך מגיעים לזה? מה, מישהו לא רוצה להגיע לדרגה של נקראת מידת הביטחון? איך מגיעים לזה? אבל מה זאת מידת הביטחון, אומר המסילת ישרים? והוא שישליך יעבור על השם לגמרי, באשר ידע, כי בוודאי אי אפשר שיחסר לאדם מה שנקצב לו. אי אפשר שיחסר לאדם מה שנקצב לו. מי שנותן חיים, נותן גם במה לחיות. ולכן יש כאלה, מה שנקרא חוגים, מתכננים את המשפחה לפי גודל ההכנסה של האיש והאישה ורמת החיים שלהם, אז אם הם ברמה כזאת, אז הם יכולים לחיות כך וכך. חז"ל מלמדים אותנו שכל ילד בא עם הפרנסה שלו, כל ילד בא עם השפע שלו. אין דבר כזה שמי שייתן חיים לא ייתן במה לחיות. רק מה? זה דברים, זה דרגות של אמונה, של ביטחון, שכל אחד בדרגה שלו. אבל לוגית, שכלית, אפשר להבין את הרעיון. הרי אין שני אנשים בעולם אותו דבר. כל אדם הוא יצור שאין כמו בעולם. ואם הוא, מה שנקרא, בורא עולם צייר אותך, בורא עולם עיצב אותך, בנה אותך, בנה קומה שלמה, הוא לא יספק לה את החיים, הוא לא יספק לה איך במה לחיות. היום הנושא שאני ארצה טיפה לגעת בו, זה איך ניגשים לפרנסה. ודאי שכל אחד מאיתנו מוטרד, אבל אני רוצה ממש בנקודות קצרות, לראות את העומק, את ההיבט הנקודתי, הפנימי, האמיתי. מהו סוד הפרנסה? אנחנו הולכים לעבוד, ואנחנו חושבים שאנחנו עושים כסף. ואדם שיש לו כישורים, אז בכלל זה מסוכן. כי הוא ממש הרגיש את כוחי ועוצם ידי שעשו לי את החיל הזה. ואם הוא אדם שמה שנקרא, הוא בעל אומנות מסוימת, הוא רצף, קבלן, חיית, מהנדס, אדריכל, ארכיטקט, כמה שאדם יש לו יותר כישורים, הבן אדם הזה, מה שנקרא, בדרגת סיכון, נקרא לזה ככה, של יותר ריחוק מבורא עולם. כי כמה שאני יכול לתלות את הפרנסה בכישורים שלי, באישיות שלי, בקשרים שלי, או סתם במזל שלי, אז בעצם אני מנותק מהמערכת שנקראת השגחה פרטית. כיצד מלמדים אותנו חז"ל? מהו ההיבט הנכון, הראייה הנכונה על הפרנסה? אני רוצה לתת משל, שנוכל להבין את הדברים. המשל אומר כך, יש אדם שיושב בבית, ופתאום מקבל איזשהו מכתב מרשות הדואר, שהגיע לו קונטיינר. הגיע לו קונטיינר, והוא צריך לבוא לשחרר את הקונטיינר.
אז הוא כל כך שמח, הגיע לו קונטיינר, הוא לא יודע בדיוק ממי, אבל הוא לוקח את אשתו. נוסעים במכונית, מגיעים לנמל חיפה. מנגיעים לנמל חיפה, שואלים אותו אם יש לו עמיל מכס, אם הוא התכונן, אז לא, אני פעם ראשונה כאן, אולי תסבירו לי מה צריך לעשות. אז מפנים אותו למשרד של עמיל מכס, ואז הוא בודק את התחולה, את הקונטיינר, מה מגיע, ואז אומר לו, תראה מתוק, צריך לשלם סכום של כך וכך, 4,000 שקלים, בשביל שתוכל לשחרר את הקונטיינר. סליחה, אבל על מה אני צריך לשלם בדיוק? תראה מתוק, אם אתה רוצה, בבקשה, את הקונטיינר, שלם. אתה לא רוצה, תשאיר אותו פה, להתראות. אין לו ברירה, מגייס את הוויזה, ומריצים את הקונטיינר. הקונטיינר מונח עם מנוף על הסמיטרלר, מגיעים הביתה, הוא פותח את הקונטיינר, הוא רואה תחולה, בלי עין רע, 500,000 דולר. הוא כל כך סס, הוא כל כך שמח. הוא שם 4,000 שקל, קיבל קונטיינר, תחולה של 500,000 דולר. למחרת הוא מתעורר, מיד לוקח את אשתו, בואי נלך עוד הפנה, נמל חיפה, מגיע לאותו עמיל מכס, אומר לו, תראה מתוק שלי, אתמול הייתי כאן, אתה זוכר אותי? הנה, עוד 4,000 שקל, אתה רוצה 5,000 שקל טיפ לך, תשחרר לי את הקונטיינר, תביא לי עוד קונטיינר. אומר לו עמיל מכס, תראה יהודי, אתה חושב שב-4,000 שקל אתה קנית את הקונטיינר? הקונטיינר היה שלך, יש מישהו ששלח לך אותו. במה שאתה שילמת, אתה רק משילמת על אגרות נמל. על אגרות רישוי. אתה רק, מה שנקרא, נתת את האפשרות לשחרר את הקונטיינר מן הנמל ולהביא אותו אליך. הקונטיינר היה שלך גם לפני ששילמת. רבותיי, כמה המשל הזה נכון. כשיהודי יוצא לעבודה, הוא רק משלם מיסים. כשיהודי יוצא לעבוד, הוא לא מייצר לעצמו פרנסה. הפרנסה זאת גזרה משמיים. כי אני לא יודע מה הפרנסה שלי יכולה להיות. אני לא יודע מה אני צריך. הרי אדם לא ברא את עצמו, הוא לא בנה את עצמו, הוא לא יודע מה ניסיונות שהחיים הולכים לעצב לו, להעמיד אותו בפניהם. והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך. יהודי לא יודע מה יהיה מחר. המילה עולם נקרא עולם מלשון נעלם, כי העתיד הוא נעלם. אנחנו רק מאמינים, בני מאמינים, יודעים דבר אחד, שמזונותיו של אדם קצובים לו. ולכן זה שאני הולך לעשות השתדלות, עוד מעט נראה איך עושים את ההשתדלות, זה לא כשאני הולך להשתדלות אני מייצר את הכסף. אני לא מייצר את הפרנסה. אני רק משלם מיסים בשביל לשחרר את מה שנגזר בראש השנה. אז בעצם יש כאן שני מהלכים. יש גזרה שאני לא יודע מה היא. יש גזרה של מלך מלכי המלכים. כמו שהגמרא אומרת במסכת ביצה, כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה. הקדוש ברוך הוא נתן לך בדג'ט. הוא נתן לך תקציב. למה אתה צריך ללכת לעבוד? זה עוד מעט נראה. בחטא אדם הראשון, מיד לאחר החטא, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. זאת אומרת, אתה תזיע עד שתהיה לך את הפרנסה, עד שתאכל. פה אני רוצה לעמוד על נקודה מסוימת. שהקדוש ברוך הוא מעניש, העונשים של התורה, זה לא עונש של מה שאנחנו מכירים ממערכת בית המשפט, ומאותם אנשים לא שפויים, שהם מה שנקרא אלימים, מרימים את הידיים, אם חס ושלום אם זה בבית, בחינוך לא נכון. העונשים של בורא עולם זה עונש של אבא, והוא אבא שהוא מלא רחמים. אבינו מלכנו, אבינו אתה. זה אבא שמטורף על הבנים שלו. זה אבא שמשוגע, כי כל יהודי הוא בן יחיד של בורא עולם. וכשהקדוש ברוך הוא מעניש את אדם הראשון בזיעת אפיך תאכל לחם, ולאישה אומרת מה שאומר, זה לא עונשים, עשית ככה, אני אראה לך, אני אסגור איתך חשבונות. בכלל, בכלל זה לא כך. העונשים של הקדוש ברוך הוא, זאת מערכת שלמה, שלפי גודל החיסרון, כי מה זה חטא? חטא זה להחטיא את המטרה. העונש הוא בנוי בצורה כזאת, שהוא צריך להחזיר אותך למימד הרוחני שהיית בו, ואז מה שנקרא נשלם, החיסרון של המימד הרוחני שהפסדת בעקבות החטא. לכן חטא זה להחטיא את המטרה. העונש זה איסורים. האיסורים הם מסירים בעצם את המימד השלילי שנדבק בנפש, ואז הם מסוגלים לחבר אותך, אחרי שמסלקים את האיסורים, לחבר אותך לבורא עולם. כי אבונותיכם מפרידים בינכם לבין השם אלוקיכם. שאדם יש לו אבונות, שיש לו פשעים, שיש לו חטאים, אז הם יוצרים דיסטנס. אין לך כבר אפשרות לקשר ישיר עם בורא עולם. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. זה לא איזשהו עונש, שסתם אתה צריך לתת לעבוד. ודאי שיש קשר בין החטא ובין העונש. ואם נבין מה הקשר בין החטא לבין העונש, אז נבין את כל סוד הפרנסה. לפני חטא אדם הראשון, המציאות הייתה כזאת
שבכל דבר אדם היה רואה את השם, את החותמת, מד אין בורא עולם. היה מסתכל על התפוח, רואה את בורא עולם. רואה את השמש, רואה את בורא עולם. זאת אומרת, לא היה מערכת שמפרידה. בכל דבר אדם רואה את בורא עולם. בכל פעולה, בכל צד ושאל. וואו, מה רבו מעשיך השם. בעקבות החטא, האדם נכנס להרגשה של אני. עץ הדעת טוב ורע. המושג שנקרא דעת, דעת זה חיבור, האדם מתחבר לעצמו. הוא יתחבר למערכת שמבינה שהיא מועילה, שהיא יודעת, שיש לה מה שנקרא דעה מעצמה, והיא יכולה לעזור לעצמה. לפני חטא אדם הראשון, לא הייתה מציאות של הטבע כמו שהוא נמצא היום. היום הטבע מאוד מה שנקרא גורם לאדם לפעמים להרגיש שאין בורא עולם. אדם יכול להסתכל על כל הטבע, על השמש, על הירח, על הכוכבים, על מערכת השנה, על עונות השנה, על שקיעה וזריחה ופריחה, ולתת להכל מה שנקרא סימוכים מדעיים, והכל בסדר גמור, הכל דופק כמו שעון. מי אומר שצריך לראות את בורא עולם? הדבר הזה נעשה בעקבות חטא אדם הראשון. המערכת שנקראת אלוקים, המערכת שנקראת טבע, שהטבע זה להטביע את האדם, זה נוצר בעקבות חטא אדם הראשון. לפני החטא אדם הראשון היה בגן עדן, היה במצב של מנוחה, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. מצוות עשה, מצוות לא תעשה, היה בדרגה רוחנית מאוד גבוהה. בעקבות החטא נוצר ריחוק, נוצר הרגשה של אני. זה כמו שאדם עומד מול זכוכית מאוד קהה. כמה שהזכוכית היא מאוד חלקה, היא מאוד קליר, היא קריסטל, אז אדם לא רואה את עצמו, הוא רואה את מה שמשתקף מעבר לזכוכית. בעקבות החטא, הזכוכית, שזה כביכול כל העולמות, הזכוכית הזאת נעשתה קצת קהה, ובמקום לראות את העולם, לראות את בורא עולם, אדם רואה את עצמו. הסוד של הפרנסה, זה שאדם הולך לעבוד, וכאן יש לו את הניסיון הקשה ביותר. מכל הניסיונות אומרים חז"ל, מצווה לברוח. אם יש כיתה שמדברת לשון רע, מצווה לך לא להיות שם. אם יש מקום, יש חתונה שיש נשואים מעורבים, מצווה לך לא להיות שם. אם יש מקום שאתה מפחד כי האוכל לא כשר, אתה לא חייב לאכול שם. יש רק ניסיון אחד, שאומרים חז"ל, שמשם אתה לא יכול לברוח. אדם שהוא מוכשר לדוגמה, הוא יבוא לאחד הרבנים הגדולים ויגיד לו, כבוד רב, תראה, אני מאוד מוכשר. אבל אני מפחד שבעצם העיסוק שלי בפרנסה הזאת, אני ארגיש את כוחי ועוצם ידי, אז אני לא רוצה להתעסק בפרנסה. אני לא רוצה להוציא את הכישורים שלי מן הכוח אל הפועל. אני מפחד, מה שנקרא, להרגיש את החוויה של אני, שאני זה שמפרנס את עצמי, כי אני מכיר את ה-qualities, את האיכויות שלי, ואת זה אני לא רוצה. אומרים לו חז"ל, מכל ניסיונות זה מצווה שתברח. מניסיון הפרנסה, אתה חייב לצלול פנימה. אתה חייב להיכנס. כי מה אומר ניסיון הפרנסה? ניסיון הפרנסה אומר שאדם חייב לעשות השתדלות. וכשאדם עושה השתדלות, אז הוא מרגיש שהוא מועיל. במיוחד אם יש לו כישורים, אם הוא איזה מהנדס, או איזה ארכיטקט, אדריכל או עורך דין, או סתם איזה קרדיולוג, איזה רופא מומחה. והוא ברוך השם ממש ידיים של זהב. פה שמסובבת את כל השופטים. זה בן אדם שממש אתה רואה את הכישורים שלו, וכולם טועים אחריו. אתם יודעים איזה ניסיון קשה זה? לראות איך אני, למרות שיש לי כישורים, כי אדם שיש לו כישורים זה לא כל כך חוכמה, אבל אדם שיש לו כישורים ויש לו לתלות את ההצלחות שלו בכישורים שלו, הוא מבין והוא רואה שהכל זה בורא עולם. זה ממש כמו לטפס על קיר חלק. זה לשבור חבית ולהשאיר אותה שלמה. בואו תמרו מה אומר המסילת ישרים, הניסיון הפרנסה. אומר המסילת ישרים, וכבר היה אדם יכול להיות יושב או בטל. הכוונה, והוא לא צריך לעשות שום דבר בשביל הפרנסה. והגזרה הייתה מתקיימת. אותה גזרה של מה שנגזר עליו, שמה שיקבל, מה שנגזר מראש השנה עד ראש השנה. אם לא שקדם הכנס לכל בני האדם, לכל המין האנושי, הקדוש ברוך הוא כנס אותם. זה לא רק אדם הראשון. אנחנו כולנו נקראים בני אדם, כי אנחנו הבנים של אותו אדם, אדם הראשון. אומר המסילת ישרים, וכבר היה אדם יכול להיות יושב ובטל והגזרה הייתה מתקיימת, אם לא שקדם הכנס לכל בני אדם, שנאמר, בזעת אפיך תאכל לחם. אשר על כן, חייב האדם להשתדל איזו השתדלות לצורך פרנסתו. שכן גזר המלך העליון, והרי זה כמס שפורע כל המין האנושי שאין להימלט ממנו. אתה חייב. אם הקדוש ברוך הוא גזר ואתה לא תעשה השתדלות, אז נכון, הגיע לך קונטיינר, אבל אם לא תדאג מה שנקרא לשחרר אותו,
אתה לא תקבל את התחולה של הקונטיינר. אז זה שהקדוש ברוך הוא גזר פרנסה, אתה רק צריך לעשות השתדלות. אז המסקנה עד כאן, רבותיי, שאין שום קשר, אין שום קשר בין הפרנסה שאני מקבל לבין העבודה. אז יש אדם שהוא אינסטלטור, ויש אדם שהוא נגע, ואחד שהוא סנדלר, ואחד שאדריכל, ואחד שסתם קבלן בניין. אז זה לא משנה באיזה תחום אתה עוסק. אתה בתחום הפדגוגיה או בתחום הפרסום, בתחום הרפואה, בתחום המשפטים. כשאתה גילית שיש לך כישרונות לנושא מסוים, אז הכישרונות הללו זה רק ביטוי איך תשלם את הכנס לקבל את מה שהקדוש ברוך הוא גזר לך בראש השנה. אבל לא בגלל שאתה מהנדס אתה מרוויח 10,000 שקל בחודש נטו, ולא בגלל שאתה פרסומאי או קרדיולוג או סתם קבלן אתה מרוויח את מה שאתה מרוויח. אז העבודה שלנו זה למרות הכישורים שלנו, למרות התחום שבחרנו להתעסק בו, כל אחד לפי הכישורים שלו, וכאן דרך אגב, אומר חובת הלבבות, שאדם רוצה לבחור מקצוע, מאוד כדאי לו לבחור מקצוע לא לפי מה שהולך בשוק, בכלל לא לפי מה שהולך בשוק, לפי הכישורים שלך, לפי מה שאתה נהנה. כי אם הקדוש ברוך הוא נתן לך תכונות מסוימות, אם הוא נתן לך כישורים מסוימים, אז אל תחפש לשאול אם יש שוק או אין שוק. אני זוכר, לפני 20+ שנה שהיינו אז בקנדה, אחד החברים שלי, צייר, אומן, שהיה ממש צייר מתחיל, והלכנו אל הרבי מלובביץ', אז עדיין היה מקבל. והלכנו עם הרב, אל הרב, והרב אמר לו, אתה יודע לצייר, תפתח את התחום הזה. אבל אין פרנסה בזה. פרנסה זה לא בעיה שלך. אתה רק את זה תפתח, הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכישורים האלה, כדאי שתפתח את זה. היום, חבר טוב שלי, הוא אחד האנשים המצליחים ביותר, לא רק בגלל תחום האומנות שלו, אלא גם מבחינה פיננסית. יש לו תערוכות בכל העולם כולו. הוא בחיים לא חלם שהוא יגיע לדרגות שהוא יגיע, הן מבחינת האומנות, והן מבחינת מה שנקרא הממון. הוא עשיר גדול מאוד היום. הוא בחיים לא חשב. הרב אמר לו, זה לא עניין שלך פרנסה. אתה תעשה מה שאתה יודע. אין שום קשר בין העיסוקים שלך לבין הפרנסה. כמו שאומרת הגמרא, בסוף מסכת קידושין, לעולם לא ראינו ארי סבל, ולא שועל חנווני, ולא שום בעל חיים שמתעסק באיזשהו מקצוע, וכולם מתפרנסים בנחת. בחיים לא תראה איזשהו בעל חיים שמוטרד מפרנסה, אבל אנחנו, הבני אדם, שהם נזר הבריאה, כיצד זה ייתכן? אלא אומרת הגמרא, הראינו את המעשים שלנו, ולכן אנחנו שייכים לאותה כללה במרכאות של חטא אדם הראשון, של בזיעת אפיך תאכל לחם. אבל כאן מסיים מסילת ישרים, ואומר את אחד הדברים שלהבין אותם קצת קשה, אבל לחיות איתם עוד יותר קשה. זה דבר שכשאני קורא את זה, זה מדהים לקרוא את זה, כי זה נגד ההיגיון, נגד השכל. אבל זאת כל היהדות על רגל אחת. בואו תשמעו. שכן גזר המלך העליון, ושאדם הולך לעבודה, זה כמס שפורע כל המין האנושי, אשר אין להימלט ממנו. על כן, אמרו, חז"ל, יכול אפילו יושב בתל? תלמוד לומר לא, לא. לשבת בתל אסור. כל אחד. וכאן רבותיי, זו עוד נקודה של הרצאה בפני עצמה, כמה השתדלות לעשות. האם לעשות את ההשתדלות לפי מה שקובעת ההסתדרות? 8 שעות, כן, משרדיות, או לעבוד יותר? כי אם אני רק צריך לעשות השתדלות, אז אולי מספיק שעה, אולי מספיק שעתיים? לא. הנושא של השתדלות זה נושא שצריך ממש הדרכה אישית לכל אחד ואחד עם הרבי שלו, עם אנשים שמכירים אותו רוחנים, אותו, את אשתו, את המשפחה, בשביל לדעת, להבין כמה, אם יצאתי ידי חובה מה שנקרא השתדלות. כי לפעמים אדם יגיד, שמה, השתדלתי שעה. אולי שעה זה לא מספיק בשבילך השתדלות. במילה אחת, השתדלות זה שאני עשיתי באמת את ההשתדלות, אני מרגיש רגוע. אני מרגיש שלא פספסתי כלום. אני מרגיש שעשיתי את שלי. אני יושן טוב בלילה. זה המימד שנקרא השתדלות. וכל אחד בדרגה שלו, אין שני אנשים בעולם שההשתדלות שלהם היא אותו דבר. כי השתדלות זה פונקציה ישירה לדרגה של כמה יראת שמיים יש לי. זה לדרגה של כמה ביטחון יש לי. כי ככל שהביטחון של האדם יותר גדול אומר חובת הלבבות, אז הוא צריך פחות השתדלות. אבל השתדלות צריך. עד שאדם מגיע לדרגה, כמו רבי חנינא בן דוסא, כמו הבבא סאלי, כמו כל גדולי ישראל, שאצלהם הטבע, ומי שיצר את הטבע זה אותו אחד. מי שאמר לשמן וידלק, יגיד לחומץ וידלק, אצלנו אין בעיה של חוקי הטבע, שלשמן יש תכונות מסוימות, ולחומץ יש תכונות אחרות. רבי חנינא בן דוסא, וגדולי ישראל, הם לא צריכים השתדלות, כי הם מה שנקרא, תקנו
את החוויה שהעולם הזה לא מסתיר את בורא עולם. כי דרך העולם הזה, דרך כל התכונות, דרך כל מה שיש בו, הם רואים ישירות את בורא עולם. לכן הם לא צריכים השתדלות. אבל אדם שעדיין מבין שהעולם הזה מועיל, שעדיין אני קשור לתאוות העולם הזה, שעדיין אני רואה את חוקי הטבע או את העולם כגוף בפני עצמו, שנכון שיש מלך מלכי המלכים, אבל עדיין אני לא רואה את החיבור לגמרי, את המושג שנקרא אדוני הוא האלוקים, אז עדיין אני בתחום ההשתדלות. אני חייב לעשות ההשתדלות שלי. וכאן הניסיון הקשה ביותר, אומר המסילת ישרים. אפילו יושב בטל, תלמוד לומר לו, בכל משלח ידיך אשר תעשה. אך, לא שההשתדלות הוא המועיל, אלא ההשתדלות מוכרח. שיהודי יוצא לעשות השתדלות, אז זה מה שנקרא, בשביל שיהיה כבר מקום לברכת שמיים, עשית השתדלות לפי מה שאני צריך. הנה, בורא עולם, יש לך כבר צינור להשפיע עליי את השפע של מה שגזרת עליי בראש השנה. אבל כאן אומר המסילת ישרים דבר שקשה להלום אותו, שקשה להבין אותו. ההשתדלות מוכרחת, אבל בכלל לא מועילה. אתה יכול לעבוד מאוד קשה, אבל בכלל לא בטוח שההשתדלות הזאת תביא לך פרנסה. אין שום קשר בין ההשתדלות לבין הפרנסה. לכן אדם שהוא מאמין ותופס את מה שאנחנו כרגע אומרים, אז הוא לא מוטרד, הוא לא נבוך, כי בן אדם שעובד קשה ומרגיש שהוא לא, מה שנקרא, מקבל את מה שמגיע לו, ובמיוחד אם חס ושלום הוא עבד באיזה פרויקט, ופתאום כל החברה פשטה את הרגל, ואין לו בכלל שכר, אז פשוט מלמדים אותנו חסב. הוא צריך את ההשתדלות שלו, אבל לא שלחו לו קונטיינר. ולכן הרבה פעמים שבן אדם לא מוצא מקום עבודה, זה לא שאין מקום עבודה. כי אם בורא עולם גזר עליך בראש השנה פרנסה, ודאי שהקדוש ברוך הוא ימצא לך את הדרך, את אותה קונטיינר, איך לשחרר את מה שנגזר עליי. אבל אם אין פרנסה לאנשים, אז קודם כל צריכים להיות מה שנקרא, בורא עולם הוא בעל הבית, הוא מנהיג, מי שנותן חיים יודע בדיוק מה אתה צריך. לכן כמה שאדם הוא יותר עובד על האמונה, עובד על הביטחון שלו, כמו שאומר המסילת ישרים, שישליך יעבו על השם לגמרי, באשר ידע לו אדם, כי אין או אי אפשר שיחסר לאדם מה שנקצב לו. מה שמגיע לך זה מה שתקבל. ואם אתה ממורמר, כי אתה חושב שעשית יותר ומגיע לך יותר, זה פשוט כי אתה קצת עדיין לא מושלם באמונה. אתה לא מבין שעדיין כל המערכת בהשגחה פרטית. אולי אתה יודע את זה, אבל לא תמיד אתה מרגיש את זה. כי באדם יש שתי מערכות. יש מערכת אחת שיודעת שקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אבל השאלה, אם הלב שלנו מרגיש את זה, ולכן תקנו לנו לומר, שלושה פעמים ביום, וידעת היום, והשבות אל לבביך. את מה שאתה יודע, זה לא רק צריך להישאר בידיעה שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את העולם כולו. אתה צריך גם להרגיש את זה. וכמה שאני אעבוד, ואיך עובדים על זה? להסתכל על הטבע, כמו שאומר הרמב״ם. שאו עיניכם למרום, וראו מי ברא אלה. שאדם מתבונן על הטבע, שהוא לוקח איזה פרח של שושנה, לברך עליה, ברוך אתה השם, בורא עצי בשמים. תסתכל על השושנה הזאת. תסתכל על הענף עץ הזה. הרי בתוך האדמה, מאיפה מגיע הריח? הריח של הלויזה, הריח של הננה. תסתכל על התמר הזה. אם תהפוך את כל העץ תמרים, תחפור 200 מטר מסביב העץ תמר, יש כפית סוכר. אם נחפור שני דונם מסביב לעץ זיתים, נמצא כפית שמן זית. לכן חז"ל תקנו לנו לברך על כל הברכות הללו, בורא עצי בשמים, בורא פרי אדמה, בורא מיני מזונות, בורא. המילה בריאה זה יש. מאין, זה דבר שהשכל בחיים לא יכול להבין. איך הדבר הזה, שהוא ישנו כרגע, שאני נוגע, שאני מריח, איך הוא נוצר? רק התרגלנו. הטבע שיצר אדם הראשון רוצה להטביע אותנו. ואז אנחנו נקשרים לכל מערכת חוקי הטבע של כוחי ועוצם ידי. אם אני מוכשר יותר, אני צריך להרוויח יותר. אם אני בעל קשרים יותר, אז ודאי שאני יכול לעשות מה שנקרא ביותר קומבינות, אני יכול להסתדר, יש מי שידאג לי, אני אדאג לו, שמור לי, שמור לך. כל זה לא ביהדות. הרבה פעמים ששואלים אותנו אנשי עסקים, כבוד הרב, אבל אם לא נרמה במסחר בעסקים, אתה יודע לאיפה נגיע? זה לא בבית ספרנו, זה לא בבית מדרשנו. יהודי שהולך עם בורא עולם, יהודי שמאמין בהשגחה פרטית, יהודי שיודע, כי חז"ל לימדו אותנו, שלא יחסר לך מה שנקצב עליך. כשאנחנו הולכים לפרנסה, אנחנו בעצם, אפשר להגיד לזה, הולכים כמו שיש אנשים שהולכים למעשיהו, אנשים שהולכים לעבודות שירות,
זה בעצם סוד הפרנסה. שאנחנו הולכים לעבוד, אנחנו חושבים שאנחנו הולכים לייצר כסף, אבל בכלל זה לא. כל ההרגשה שאדם צריך ללכת לעבוד, והוא קנה מקצוע, והוא בנה קריירה, והוא מה שנקרא איש אשכולות, כמה שהוא יותר גדול, כמו שאמרנו, הוא בדרגת סיכון יותר גדולה של ניתוק מבורא עולם, כי יהיה לו קשה יותר לעמוד בניסיון, לבטל את ההרגשה שאני מועיל. כי אמר המסילת ישרים, ההשתדלות מוכרחת, אבל היא לא מועילה. ואם אתה מרגיש שהיא מועילה, אז פספסת את הקשר עם בורא עולם. כי כל סוד הפרנסה שנגזר עליך בראש השנה, ואתה הולך לשחרר את הקונטיינר, אבל אין שום קשר בין המיסים שאני משלם לשחרר את הקונטיינר לבין התחולה של הקונטיינר. זה שתי מערכות שונות לגמרי, וזה התפקיד שלי. למרות שאני עובד, למרות שאני מזיע, אני צריך להבין שזה רק איך היא תמצא ליצור לי במה, שכביכול יש לי במה לתלות. ואחרי שיש לי במה לתלות, הנה, הרווחתי, עשיתי. עכשיו תבין, תראה, תתבונן איך הקדוש ברוך הוא, הדיזיינר, הארכיטקט של הכל. כי אם לזה לא הגעת, עדיין לא הבנת את סוד הפרנסה. תודה רבה.